יש מי שיגיד שהייתה זו רק שנה, 3 פעמים 4 חודשים. אני אומרת, אלו היו ימים ולילות בלתי נגמרים. 12 שעות היו ליום, ללילה 700 דקות. כל דקה 60 שניות, וכל שנייה כאבה. נעודים השנים מבורות אפלים, הם הולכים וקרבים אליי ניגשים. 1, 10, 100, רבבה, 6 מיליון איש, ילד, אם וילדה, לוחשים, מפציעים. אל תשכח, אל תשכח, אל תשכח, כי היינו כאחד האדם, כי היינו את, כי היינו אתה. אל תשכח, אל תשכח. אל תשכח. אל תשכח גטאות, מחנות, תאי גזים, רכבות. אל תשכח, אל תשכח.
תשכח. ואיש לא יוכל שוב לקרות. לא יוכל שוב לקרות. אסור לשכוח. אם שוכחים, הרי כאילו זה לא היה. אל תשכח את הילד ששאל בקול רועד מפחד. אמא, עכשיו כבר מותר לבכות? אל תשכח. אל תשכח את הרב פרנק אשר האמינה כי בכל זאת יצר לב האדם טוב מנעוריו. אל תשכח. אל תשכח. אל תשכח להכות חלל, בכי ילדים, כל נפולי נשים, שברי כלים, קרעי בגד, כתבי דם ורפש. והיכן בניך, אל מלא רחמים, והרי נקרא גם ילד קטן, עוד לא ברא השטן. יש לי מעיל אפור, יש לי עיניים שחורות ועגולות, יש לי כובע קסקט, אני מרים ידיים. אני הילד שמרים ידיים
התמונה. מה תעשה ילד עם מעיל אפור? מה תעשה ילד עם כובע קסקט? כשאתה מרים ידיים מול מפלצות יורים. צא מן התמונה, צא מן התמונה. עשה תרגיל, ברח, שלוף, התגלגל מן התמונה ואיים על כולם. שלא ימצאו אותך יותר בתוך התמונה. בתוך מעיל אפור מרים ידיים, על ראשך כובע מצחייה. צא מן התמונה, צא מן התמונה. זה היה בסתיו 1943. המצב בוורשה היה נורא. השתייכתי למחתרת היהודית. היו לי תעודת זהות ותעודת עבודה. שתיהן היו מזויפות. קורות חיים גדולים. אני נראיתי פולני. תמיד דאגתי ללכת ברחובות, הליכה שלווה, לא להסגיר את הפחד בתוכי. באחד הפעמים ראיתי 4 נערים בתוך ההמון. הם נראו לי בני 14, 16. ומיד חשבתי, ילדים יהודים. אבל אז דיבר עליי ההיגיון. הרי זה לא ייתכן. עברו כמה חודשים מאז חיסול הגטו. אז איך הם מתחברים פה בין הפולנים? ואז רגע המבטים שלנו נפגשו. כנראה שיהודים מריחים זה את זה ממרחק. הם הביטו בי, והרגשתי שהם רוצים לדבר. אז רמזתי להם את תנועת ראש שיבואו אחריי. מי אתם? אנחנו עושים סחורה בקטר 3 צלבים. אנחנו חבורה אחת. קשוחים, לפעמים נערים פולנים מתחילים איתנו, דורשים תעודות. אז אנחנו הולכים מכות. לא האמנתי למה שאני שומע. שמע לי כמו סיפור דמיוני. מה איתך? איפה אתה גר? איך אתה מתפרנס? יש לך משפחה? לא, אני לבד. גם אנחנו לבד. אני פאבל הקרנף. אני סשה, השועל. אני אוריק החתול, והוא סטפן, החפרפרת. אז השמות האלה. אלה הכינויים שלנו כאן בכיכר. אני קרנף, כי אני נוגח בכל מי שמתחיל איתי. אני שועל, כי אני עמומי. לא כדאי פה לאף אחד לנסות להתעסק איתי. אני חתול, כי אני מטפס על החברות כמו איזה חתול. הוא חפרפרת, כי הוא מתחבח איתו. אי אפשר למצוא אותו. לא האמנתי. חבורת נערים יהודים בלב הרובע הגרמני של ורשה. מין חבורה מאורגנת כזו. החלטתי לגשת עם הנערים לכיכר 3 הצלבים. רציתי לראות במו עיניי. התחלנו ללכת ברחוב דור שביעיית מספר 5. בדרך הלכנו לפני מסעדה, ועליה שלט לגרמנים בלבד. מבעד לדלת הפתוחה יכולנו לשמוע את קולות החיילים הגרמנים. ואז סוף סוף הגענו לכיכר 3 הצלבים. סיגרת אדוני? קוריון. כמה אדון? כל החפיסה 30 זובים. אני ניגש אליו. לא, לקוח שלי. אני ניגש אליו. רוצה סחורה טובה, צריך לשלם. 25, אדוני.
הן שוות 40, אני נשבע. פפירוסים, אדוני? הן טובות ויבשות, אני נשבע. בבקשה, תקנו חפיסה אחת, אנחנו צריכים את הכסף הזה. הסכנה הנשקפת למוכרי הסיגרות הטריפה אותי, אז החלטתי לעזור להם. בהתחלה הם היו די חשדנים כלפיי, אבל לאט לאט הם התחילו לסדר לי. בלילות הם ישנו אצל פולניה אחת, שוערת בית ברחוב קורצ'ה 16. הם קראו לה דודה. בליל תוגה בערפל וחשכה גדולה, עומד עונה ועיניו כחול באפלה, עומד רואה כי כל ראשה מגיל של בית הוא נשען, ובגדיו צבועים במי גשמים. דבר מחזיקו בידיו עיניו מתחלנות, אין לו כוח לעמוד כך עוד עוד עוד. רעבני גדל קוראים כולי רטון, כולי טעים, כולם צוחקים ולועגים. אוי קנו ממני כאן סיגריות, טובות ויבשות הן הסיגריות. תנו סיגרות, תנו מעות, להתחנן איני יכולות, תנו ועל יתום תרחמו. כופיתי קודשי פפירוסים, טרוקן רגל מפרגוסים. קודשי בילי ביני מונס, כל תמות ופמי רחמונס, רק לבית קומון ימי חצי. לא נברא הייתה איתי, הייתה גם אחותי, הייתה עומדת לידי והיא הלכה איתי. פתאום בלילה כך עלתה ובידיים התמוטטה, ואז אני ניצב כאן לבדי. מה נשאר לי, מה נותר, הכל התאווה, גם מזמנה כבר לא נשאר שעה ויום אחד. כך מתחננות עיניי וגשם על פניי, ואת קולי נישא בין הברקים. אוי קנו ממני כאן סיגריות, טובות ויבשות הן הסיגריות. תנו סיגריות, תנו מעות, להתחנן איני יכולות, תנו ועל יתום תרחמו. כופיתי קודשי פפירוסים, טרוקן רגל מפרגוסים. קודשי בילי מונס, כל תומות ופמי רחמונס, רק הגף ונוגר מחצים. בתחילת ספטמבר 1942, את הגרמנים מכרו גירוש כללי. הם קיטרו את הרחובות, וכל היהודים שנשארו עד אז הצטרכו להתייצב סלקציה. אני חייב לנסות להיכנס לגטו. זה מסוכן, אי אפשר. הגרמנים בודקים כל אחד. תוכל לחזור, הם יפסו אותך. אבל אני חייב לבדוק אם אישה מישהו המשפחה שלי. מעשה מטורף. תעשה מה שאתה רוצה. רק אל תגיד שלא הזרמו אותך. נכנסתי לגטו. שני עברי הרחוב הסתכלו עליי, ארובות חלונות של בתים, שפעם היו בהם חיים. מוות ושממה בכל פינה. בריצה הגעתי אל הבית שבו גרתי לפני האקציה. נכנסתי פנימה. הדירה עם אנשים זרים.
ואתה מחפש שער אחד מהם. אתה רוצה את אמא שלי, גרתי פה. כולם העלו על הרכבות, לא נשאר אף אחד. הוא ענה לי. הבנתי הכל. אנשים נגררו מהבתים. נאצים הקיפו אותם במכונות ירייה. אחר כך הורו להם להוריד את הבגדים העליונים, לגשת אל החומה, להפנות את הגב. בידיים מורמות. נאצים דרשו תכשיטים וכסף. איימו שירו בהם מיד. צרחו. ערכו חיפושים. ומתלכדים, חולים, זקנים וילדים. יראו במקום. מי שהשמיע הכל בכה. או עשה תנועה לא זהירה. נפל מירייה על האספלט המוכנן בדם. כל זה קרה ממש כאן, לפני חלונות הבית שלנו בגטו. באותם הימים לא תיארתי לעצמי שדברים מפלצתיים כאלה יקרו בעיר שלנו, ברחוב שלנו, לפני הבית שלנו. הסתכלתי למעלה, שמיים היו מעוננים וקודרים. בצד השני של החומה, בבית הנמצא בצד הארי, ניגן מישהו בפסנתר. אולי במקרה. הסתכלתי סביב. רגעים אחרונים שלי בגטו. אלפי אנשים היו אלינו. רגעים אחרונים לחייהם. הם קראו לי דודה. הם היו באים אליי בערב, ואני הייתי מחממת להם מרק. בינואר 1943 התחילו האקציות, כן, גם בצד הגרמני. 3 ימים רצופים היו הגרמנים מקיפים בתים ורחובות, גוררים משם את האנשים, מטעינים אותם על המשאיות, שולחים אותם לכיוון לא ידוע. אני ריחמתי על הילדים, אז החבאתי אותם אצלי. כל יום שעבר ידעתי שהסכנה קרבה, ידעתי שהשכנים חושדים בי, לא שמחתי עליהם, לא היו חסרים מלשינים. לילה אחד שמעתי דפיקות חזקות בדלת. נפתח! פתחתי את הדלת, עיוורת ורועדת, מול 3 חיילים גרמנים. את מחביאה יהודים! צעקו עליי. ניסיתי להכחיש. לערוך חיפוש! אחד מהם צעק. הם התחילו לחפש בדירה, הציצו לארון, בדקו במיטה. ילדים התחברו בתוך ארגז הפחם, שהם פוחדים לנשום. הגרמנים תפסו אותם, לקחו אותם לתחנת הרכבת, ומשם שלחו אותם לגיהנום, לאושוויץ.
גר בכפר קטן ליד לובין. וכן, אני נוצרייה. אני הולכת כל יום ראשון לכנסייה. יהודים? לא. לא גרו בכפר שלנו יהודים. אבל שמענו עליהם. הרי היהודים רצחו את אדוננו ישו. אז ברור שתמיד שנאתי יהודים. ליד הכפר שלי עוברת מסילת הרכבת. וכשהתחילו הרכבות לנסוע למזרח, אז רצינו כל הילדים של הכפר לחכות להם. הרכבות היו עוברות. הם אף פעם לא עצרו כאן, אבל הם נסעו לאט. היינו עומדים ליד המסילה. יניק, אחי, היה אז מחכה עם חברים שלו. עם הכלים שהם הכינו בעצמם. קולים אבנים על הרכבות, צועקים ומקללים אותם. לפעמים הייתי רואה את הפרצופים שלהם, מציצים דרך החלונות הקטנים. לפעמים ראיתי ידיים, כאילו הם ביקשו שניתן להם משהו. נוסעים יומיים, ואולי 3. יום מתחלף ללילה, ועוד יום. הדלי היחיד שמיועד לצרכים כבר מלא, והסירחון מתפשט בכל הקרון הצפוף. יש תחנה בדרך. מישהו מתחנן לקצת מים מבעד לתיל לעוטף את חלון הרכבת. אבל הפולנים שבתחנה עומדים וצוחקים. היינו כמו חיות בתוך הסירחון והדוחק. תינוקת בקצה הקרון נחנקת, ואמא מתחילה להשתולל. אני רואה שאחותי הקטנה נשענת עליי מולפת. אני מלקקת את פניה, מצחה וצווארה. מנסה לרענן אותה במעט רוק שיש לי. אבל גם הפה שלי יבש. והשפתיים יבשות. הרכבת נעצרת פתאום. לאן הגענו? דלת הקרון נפתחת. איפה אנחנו? יודע ראוף, לשמור צעקות. אנשים משפחים מהקרונות. וחוץ, עומדים 4 חיילי אס-אס, כלבי ציד. צעקות בגרמנית, הם מפעילים נשים לחוד וגברים לחוד. אבא שלי מתרחק, כשיוסי אחי תלוי על כתפו, וטוביה בן 5 הולך לפניו.
ב-46. זו הייתה הפעם האחרונה שראיתי אותו בחיים. הרכבת פלטה עדיין בשן, ופנסיה היו על דרכו. הפולני שהוביל אותנו היה שיער שחור קצר. הוא היה בערך בן 30. כשהוא עבר, הוא הסתכל עליי, כיוון את הרובה לקבוצה והצעיד אותנו באורך השביל. טורים של צריפים מעץ החלו להיראות. נשמעו נביחות הכלבים ליד עמודה השמירה.
בין הבלוקים היו גדורותיי צפופות. על אחת מהן ראיתי שתי גוויות מוטלות. לאחר חצי שעה של הליכה בשלג, הכניסו אותנו לתוך בלוק חיטוי. זה לקח כמה דקות. כל היה מאורגן כמו במפעל. שם חמתו לו את המספר הזרוע. מעכשיו אין לך שם, אין לך מקום לידה, אין לך משפחה ואין לך חיים. שווה פחות מרפש. אתה מקוטלג בתוך מספר ויעשו בך מה שרוצים. תחלפו את הרופא בכל מקום בגוף ובנשמה. אולי תמות. שעה, יום, חודש. ערימות של גוויות, ערימות של משקפיים, ערימות של שיניים, ערימות של נעליים, ערימות של סבון, ערימות של אפר, ערימות של צואה, ערימות של דם, ערימות של שיער, ערימות של עצמות, ערימות של בגדים, ערימות של חפצים, ערימות של גולגלות, ערימות של עפר, ערימות של אשפה, ערימות של בני אדם, ואני מתחתן. רכבת, סבון, גז, מחנה, ילד שלי, מיינקינג, רכבת, סבון, גז, מחנה, ילד שלי,
גז, מחנה, ילד שלי, מיין קינד, רכבת, סבון, גז, מחנה, ילד שלי, מיין קינד, רכבת, סבון, גז, גז, מחנה, ילד שלי, מחנה, מיין קינד, רכבת, ילד שלי, סבון, גז, מחנה, מיין קינד, ילד שלי, רכבת, מיין קינד, סבון, רכבת, סבון, גז, גז, מחנה, ילד שלי, ילד שלי, מיין קינד, מיין קינד, רכבת, סבון, סבון, גז, גז, מחנה, ילד שלי, מיין קינד, רכבת, סבון, גז, מחנה, ילד שלי, מיין קינד. קוראים לי מרק שטיינבאום. נולדתי ברדו, פולניה. זה כמעט כל מה שידוע עליי. כשהייתי בן 10, הגעתי למחנה. ב-20 באפריל 1945 תלו אותי, ביחד עם 19 ילדים. בסתיו 1944 הגעתי למסקנה כי הניסוי בחומר החיסון נגד שחפת נכשל. מצבם של החולים האסירים לא רק שלא השתפר, אלא הורע במידה משמעותית. קשה לי היום לנקוב במספרים מדויקים. הזמנתי 20 ילדים כדי לערוך עליהם ניסוי חוזר. שמי הייסמאייר, דוקטור הנס הייסמאייר. אני בהחלט מודע לכך כי כיום הניסוי בילדים, כלומר ניסוי כזה, עלול להיחשב כמעשה פלילי. באותם ימים לא היו לי שום ספקות. לפי מיטב אמונתי הפוליטית באותה תקופה לא נחשבו האסירים, כולל הילדים, ליצורי אנוש. ולא מובן מילה. מבחינתי, לא היה קיים שום הבדל מהותי בין יהודים לבין חיות מעבדה. מי דיבר? אני ילדה. זה כל מה שעבדו עליי. הייתי בת 5 כשתלו אותי על בר. הילדים הובאו אליי בסביבות 7 בערב, כשהם ערומים, והושכבו על שולחן הניתוחים, בזה אחר זה כמובן. לכל אחד ניתנה זריקה של 10 cc, מסף מבוקאין של 2%. ביצעתי חתך באורך 5 סנטימטרים, הסרתי את הבלוטות, והנחתי אותם בבקבוקי פורמלין. הצבא הבריטי התקרב. דוקטור הייסמאייר, עד כדי בסדר, אני בסך הכל באתי להודיע לך משהו שלא כל כך מצחן.
פריינסברג, אבל כולם קוראים לי מוישלה. הייתי בן 6 כשגילו אותי, ב-20 באפריל. שיגעון להרוג את כל הילדים האלה, סתם כך. אני עושה את זה במתן למען האנושות. אני רוצה לסיים את הניסוי שלי. חודשים אני עובד על הניסוי הזה, ואני לא אסכים שאף אחד יתחבל בתיאוריה שלו. הפיקוד בברלין יודע מה הוא עושה. יש להם ודאי סיבות טובות לכך. אבל, אם אתה מסרב, תצטרך לקחת את העניינים בידיים. אני לא יודעת איך קוראים לי. או איפה נולדתי, או מתי. ומי היו הוריי. הוריתי לילדים להתפשט. למה אני צריכה להתפשט? אני לא רוצה להתפשט. ילדים, אתם חייבים להתפשט. אתם צריכים לקבל זריקת טיפוס. תראה אותם! הניסוי הזה היה חשוב לי. אני רופא, אני מדען. ממנים אותי למנהל בית חולים, למנהל מחלקה. אני יכול לספר לכם סיפורים נוגעי לב, אבל האמת היא שונה. הילדים לא עניינו אותי. אני לא יודעת איך קוראים לי. אולי זו טעות. כל מה שידוע לי זה שהייתי ילד. הגעתי מפולניה. אני כמעט בת 7. ידעתי להגיד את כל שמות הנערות באירופה על פי סדר, האלף בית. קמי, אני לא רוצה להתפשט. הילדים לא בחרו. גם לא הוכח שהם סבלו לפני מותם. אני בטוח שחלקם איבדו את ההכרה עוד לפני הזרקת מורפיום. אני לא מפלצת. זה הכל למען המדע. מסריקים ובגדים. כנראה הייתם מסתכלים.
זהב. 4 שנים, 6 חודשים ו3 שבועות. יותר מ1,503 יום. 36,792 שעות. 2,207,520 דקות. 132,451,000 שניות. זה היה באמצע המאה הזאת. כוכב אושוויץ בער ב6 מושבותיו, 32 קילומטרים מרובעים, 620 מבנים, 50 כבשנים, 5 משרפות. בכל רגע ורגע, מ2.25 מיליון הרגעים, 250,000 ראש אדם היו שם. ב55 חודשים עברו שם אל מותם 4,500,000 איש ואישה, זקן וטף. עד כה לא נמדדו מיליוני הקילומטרים שעברו הנידונים בדרכם אל המוות. עד כה לא נמנו אלה שגופם ניגף בדרך, שנפשם נמסה בשלגים, שליבם קבע תחת שמי הימים והלילות. דממתם לא נרשמה, דמעותיהם לא נאספו, וקולם לא נשמע. כוכבים לא האירו, והניסים הלבנים לא נראו. לא נראה האלוהים, האחד התגדל שמו. נשמה